מיכל בת זונה. ואני יודעת שרמת, שאתה לא מה. רגע, הכוס שלך חלק או לא? איזה כוס, אם אתה רואה את הכוס שלי, אתה לא מפסיק ללקט לי אותו. אתה מכניס את הלשון שלך לשם. רגע, אני רוצה את הלקיקה? אתה עושה סיבובים במנוע שלי. תסתום מהפסיכי. אתה עושה סיבובים במנוע שלי, דקה אתה לא נח, אחוז פילינג. דקה אתה לא נח. עגלה כמו עגלה של סופר. עוד פעם, תחזור. אתה עגלה של סופר נראה לי. אני עגלה של סופר. הצחקת אותי הנקניק. הצחקת אותי. אם אני עגלה של סופר, מה אתה? תקשיב, אם אני רק הזין שלך, אתה רק רואה אותי, הזין שלך עומד, אתה מתחנן לזיון, אני בועטת לך בפנים מהכלב. בוא'נה, גם עכשיו הזין שלי עומדת, יודעת? בוא נראה אותו, תוציא אותו, נראה, תוציא אותו, שים אותו על השולחן, נראה אם הוא עומד. שים אותו, תשכיב אותו על השולחן, בוא נראה אותך גבר, בוא. ואם אני אשים לך אותו על השולחן?